חברים, באנו פה להעיר את מכללת קיי, הבאנו פה חנוכיה גדולה, יפה, כמו שצריך, עשה אמונה, דאגנו להם, אה? אבל על הזמן, מה? איזה חנוכיה, סתם חברים, תראו איזה חנוכיה, דור מרכיב לנו פה, איזה חנוכיה, איך גדלנו, לאיפה נגיע עוד שנה הבאה, חבר'ה שיהיה הרבה אור, הרבה שמחה, מכללת קיי, באנו להדליק פה אור. כבוד הרב, תן לנו כמה מילים פה. חברים, תראו איזה חנוכיה יפה, תנו לכם מי שנה שעברה, סיימן המציק לימו לי 200, אני רוצה שיהיה פה חנוכיה גדולה, במקרה כמו שצריך. סברים, באנו להגיד פה אור, ומעט אור, נוכל במנחוש, בעזרת השם ננצח. אמן ואמן. מה אתה עושה, כבוד הרב? רב, בוא נסוכה. תגיד לי, אין לך הרבה חנוכיות להדליק ברחבי העיר, אתה בא אלינו, יש לך זמן? אמן. חנוכיה לי אש, דולקת כולה פרש,